איפה הבמיה? נכון, אצל נוגה. אכלה את כל הבמיה, יעל עוד רגע מכניסה את המזלג לעין. את כל הבמיה היא אכלה. הנה, זה עכשיו קובה. היא אוכלת קובה. נוגה, טעים לך? כמה טעים לך מ-1 עד 10? 12 לא נחשב. אני אעשה כלים. כן, נוגה, רגע. אם מוחמד לא בא אל ההר, ההר בא אל מוחמד. רגע, לאט. נוגה, לאט. טוב, תני לה קודם לבלוע, למה זאתי... היא אוכלת קובה, עם במיה, במיה כבר אין. והיא אוכלת לבד. תחזיקי.